הולכת וכובשת את הוליווד, וכעת יש גם נציגות ישראלית כחול לבן בתעשייה הזו. מדובר בחברה קטנה שיושבת ברמת גן. האנימטורים שלה חולמים שהכלב ויפו יכבוש את לבבות הילדים ברחבי העולם. כתבנו אבי פרנקל מדווח. תכירו את ויפו, הכלב המעופף, הגיבור של סדרה מצוירת חדשה שהיוצרים של המאמינים תכבוש את כל העולם. ויפו בינתיים מדבר אנגלית וחוגג את חג המולד, אבל בעצם הוא בכלל מגיע ממתחם הבורסה ברמת גן. הוא כלב מאוד תמים ומאוד חברי, ומה שחשוב זה החברות והעזרה. I can help. Don't worry, Father Christmas. עדיין כאילו בהלם של המכה שהם חטפו, כאילו עם הגבות טיפ-טיפה למעלה. כן, ועם הראש אחורה. בדיוק. בכל בוקר במשרד הקטן שלהם, בין חברות הייטק ומלטשות יעלומים, מתקבצים כמה ישראלים שחולמים הוליווד. אנחנו מאמינים שוויפו יישב ליד מיקי מאוס על המדפים. הרול מודל שלנו הוא דווקא דברים יותר ישנים, כמו, אתה יודע, דמבו או במבי. אתה לא תראה את ויפו מוציא רובים ומרסס, אתה יודע, כלבים אחרים. הכל התחיל מהדוד היזם של עידו, הוא שם את הכסף והמציא את הבובה של ויפו, הם יצרו את כל השאר. אנחנו רוצים לעשות edutainment בעצם. זאת אומרת, סדרה שהיא גם לימודית, מצד שני גם סדרה שהיא חינוכית, כלומר מלמדת על ערכים. וחוץ מזה אני לא מתבייש להגיד, קצת להרביץ אסתטיקה. כל פרק נעשה במשך 4 חודשים ועולה 60,000 דולר, ברמת אנימציה, מהגבוהות שיש היום בעולם. זה מסוג הדברים שכיום עושים רק בסרטים, ואנחנו הצלחנו לפתח טכניקות שבעצם יאפשרו לנו לעשות את זה פר דמות בסדרת אנימציה בזמן מאוד קצר. זאת הבובה המקורית של ויפו, עולה 80 יורו אם אתם קונים אותה בגרמניה, וזה הסיפור הגדול בעצם של התעשייה הזו. תעשיית האנימציה לא קיימת בלי הכסף הגדול שנמצא בכל המרצ'נדייזינג הזה. בובות, תקליטורים, DVD, פוסטרים. מיליונים אפשר לעשות מזה, אפשר לעשות מזה גם מיליארדים, כאילו. אנחנו אמנם עושים את זה בשביל עצם היצירה, אבל אותם משקיעים, אותם לקוחות שעושים, בשבילם זה עוד מפעל, עוד עסק בעצם להביא מרצ'נדייז לילדים. אז בינתיים ברמת גן ימשיכו להתעסק בקסם של היצירה ולא בכסף. 25 חבר'ה ישראלים, אחד שאפילו עבד באמריקה על משפחת סופרל, יכולים עכשיו לנצל את הניסיון מסדרת הטלוויזיה ולעשות סרט קולנוע. משהו חדש, משפחת סופרסל. מצויר, כחול לבן. משחק טניס יוצא דופן נערך היום באבו דיס שליד ירושלים.